אנחנו עכשיו נמצאים ערב שבת, פרשת וישלח, שבת לפני יתת כסלו. רבי דיבר שיחה בתוף שממזיין, שבת וישלח, שהפרשת, השם וישלח, זה אומר מה התפקיד של הדור שלנו. וישלח, עניין של שליחות, שכל אחד ואחד מאיתנו אנחנו שלוחים. כדי לקיים את היפוץ מעיינתך החוצה, שהתחיל ביתס כסלו, וכדי שאנחנו יכולים להביא את האור לכל העולם כולו, צריך להיות הסדר של וישלח, שיש עניין של שלוחים. יותר מזה רבי אמר, בעצם יעקב כבר היה שליח עצמו, כי כתוב וישלח יצחק את יעקב כדי להתחתן בחרן, ואז יעקב כבר היה שליח, אז הוא שלח עוד שלוחים, שמזה לומדים שצריך להיות שליח או איזה שליח. אבל אני קודם אומר רבי שאנחנו כולנו שלוחים, ואנחנו צריכים להכיר את האחריות שיש לנו והזכות להיות שלוחים כמו שצורך. כשיש לנו את הגילי שיתס כסלו, ראש השונה לחסידס, חג החגים, מאמטוילה לחסידס, זה נותן לנו את ההסתכלות פנימית שאנחנו נוכל לקיים את השליחות שלנו בצורה מושלמת ביותר. יש את ההסתכלות של אבס ישראל, הלב של טניה, פרק למד בייס, איך להסתכל על כל יהודי כחלק לקה ממעל, כאח ממש. יש לנו את ההסתכלות של חסידס, איך להסתכל על כל מצווה, הפנימיוס של המצווה, שזה צפצה וחיבר. כל זה ביחד נותן לנו את הכויחס, כדי שאנחנו נוכל לקיים את השליחס כמו שצורך. אנחנו מתקרבים לחנוכה, והעניין הזה של השליחס, וחנוכה, ויוטס כסלו, והכל מסתדר עם סיפור שהיה לי, שזכיתי להיות חלק מזה בשליחה שהרבי שלח אותי לסיאטל בתוף של למד ווב למד זין. כשאנחנו הגענו לסיאטל וושינגטון לפתוח ישיבה, המצב היה 14,000 יהודים שגרים בין 600,000 גויים. איך מביאים את חנוכה לכל היהודי העיר, שמתוך 14,000 רק 4,000 היו רשומים באיזה מוסד או ארגון יהודי. אז אנחנו שכרנו מסעית, ואחד מהשלוחים בנה על הגג של המסעית חנוכיה. זה לא כמו היום שיש את הכל, הכל מוכן. הוא היה צריך לחבר חשמל ולבנות נגר, וגם כי אנחנו קנינו לו בד, והוא עשה ציורים של כל סמלי החג, שני צדדים של המסעית. ואנחנו הזמנו 1,000 חנוכיות מניו יורק עם נרות, וכתבנו על הבד בשני הצדדים של המסעית, אם אתה יהודי, תקבל את הפרי מנוירה, בחינם, אבל בחינם היה כתוב בגדול. ואנחנו עשינו חבילות עם החנוכיות בנרות, ואנחנו הסתובבנו בכל העיר עם רמקו במשך שבוע לפני חנוכה. היה רעש ענקית בעיר, פעם ראשונה, אני מדבר על טוב של למד ווב, ואז אנחנו היינו מביאים את המסעית בחזרה על יד הבניין של הישיבה, איפה שאנחנו היינו, היד אוניברסיטה, ושמים את זה בחנייה שם. באמצע הלילה, באחד מהימים, ממש לפני חנוכה, דופקים לנו בדלת. ועד שהגענו לדלת מהמיטות, אף אחד לא היה. אבל בשבע בבוקר הגיע סטודנט עם תרמיל על הגב, מכנסיים קצרות, עם עגיל באוזן, שר בלונדיני ארוך, והוא אמר לנו, שבע בבוקר, לא ידעתי שעוד מעט זה חנוכה. אני יהודי, אני יכול לקבל את החנוכיה שיש פה מה שכתוב על המסעית? אמרנו לו, שתית כבר כוס קפה? לא, הזמנו אותו בפנים. שמענו את הסיפור שלו, קראו לו לני, לייבל, זה היה היהודי, שם היהודי שלו. הוא סיפר לנו שהוא במסעת החיים עכשיו. הוא עזב את האוניברסיטה איפה שהוא למד פסיכולוגיה כדי ללמוד את הסוד החיים מהחיים עצמם. הוא נוסע בכל מקום. והוא עובד פה כדי לממן. ושם הוא היה בקרמים בקליפורניה. הוא היה בערים בניו מקסיקו. הוא עכשיו בא מהפרדיסים. המטעים של תפוחי עץ באזור צפון וושינגטון, מדינת וושינגטון ו... ונקובר, והוא היה יחד עם כמה חבר מסקנדינביה שנתנו לו מתנה עגיל שיש לו באוזן, והוא לומד מהחיים.
עכשיו באמצע לילה, כשהוא הגיע לסיאט אחרי שהוא גמר את העבודה שלו במטעים, הוא ראה שהוא הלך לפארק כדי לישון עם התרמיל, עם השק שינה, הוא ראה את השלט שכתוב, חנוכיה בחינם במטה יהודי. אמרנו לו, אז אתה במסע, אתה רוצה ללמוד על החיים? אמר לו, כן, אתה רוצה להישאר איתנו לחנוכה? אז הוא נשאר. והוא היה איתנו בחנוכה, והוא נשאר איתנו עד פסח. כל בחור מהשלוחים, היינו 10 שלוחים להקים ישיבה, לקחו זמן ללמוד איתו. ולאט לאט, לני הפך להיות לייבל. ואחר כך הוא הלך לישיבה בניו ג'רזי, הוא הפך להיות אחד מחסידי חב"ד, הוא גר בדטרויט היום, והשבוע הוא חיתן את הבת הצעירה שלו. שלח לי הזמנה. לני הפך ללייבל מחנוכיה בחינם. לא הסתכלנו על הגיל באוזן. אנחנו ידענו את הכוח של החלק הלקה ממעל ממש שיש לכל יהודי. אנחנו ידענו שיש לנו אבס ישרול, שהלב של התניה. ואנחנו ידענו הכוח של כל מצווה ומצווה. הפח שמן טהור שחתום בחותמו של הכהן גדול, שזה התורת החסידות בכל דור ודור, שהרבי של כל דור נותן לה, וגם מלמד אותנו שכל יהודי יש לו פח שמן טהור בפנים, אצלו אנחנו ידענו להסתכל ולקיים את השליחות שלנו. וישלח, זה הזמן להתכונן ליוטס כסלו והתוועדויות, וזה הזמן להתכונן לחנוכה, כדי שאנחנו נגיע למקסימום של יהודים, שנביא את האור של פנימיות התורה לכל מקום, השמן הטהור, והידי זה נזכה כבר לחגוג את יוטס כסלו יחד עם משיח צדקנו וחנוכת בית המקדש השלישי במהרה בימינו ממש.